חולה מתי נשוב עם כל המשפחה. האם נזכה אנחנו לחזור אל הגלים? אולי רק ילדינו יניפו שם דגלים, וגם אם יהיו אלה הנכדים או הנינים, גוש קטיף שלנו לנצח נצחים. אנחנו תושבי כפר דרום לשעבר, ובאיזשהו שלב ראינו שהילדים שלנו, שחלקם היו קטנים בזמן הגירוש, לא זוכים, לא את היישוב, אפילו לא את הבית שלנו. ולפני בערך 4 שנים החלטתי שאני אזכיר להם את הגוש על ידי דיסק שאנחנו עבדנו עליו במשך 4 שנים האלה. היה לי בחצר ארגז מלא כלים, איתם יצאתי אל הדיונה לבנות לי מגדלים. דיסק שמספר על כל הסיפור של גוש קטיף מתקופת אברהם אבינו עד זה עובר דרך הגירוש לצערנו גם. בחודש אב נחרב לי בית, האם אינכם מאמינים? אבל הוא לא מסתיים בגירוש, אלא בחזרה שלנו שתהיה בעזרת השם. אנחנו לא יודעים מתי ומי יחזור, אבל אנחנו בטוחים שזה יקרה, והדיסק מסתיים בחזרה שלנו לגוש. דחפור גדול יגיע ויבנה היסודות, והמחבש יסלול כבישים ומדרכות, גנים, בתי ספר וישיבות לרוב, התושבים ישובו מרחוק ומקרוב. מי כתב את המילים? המילים כתבו תושבי הגוש שאני פניתי אליהם וביקשתי מכל אחד לכתוב על משהו מסוים. גם אני קצת כתבתי מילים בחלק מהשירים. לחנים אני עשיתי, עיבודים, ואת הביצוע אנחנו שרים בעצם אני והילדים שלי. כמו אברהם ויצחק אני גר באגרה, מאדמת הקודש כאן מקצה המדבר. אני גר בחבל עזה, אני גר באגרה, אני חי בגוש קטיף, זה מקום נהדר. כמו אברהם ויצחק אני גר באגרה, מאדמת הקודש כאן מקצה המדבר. כששרים על הגוש אפשר לשיר באווירה שמחה, קצבית או... מה, איזה סגנון, איזה אווירה אנחנו מקבלים כשאנחנו מקשיבים לאלבום הזה? רוב האלבום הוא שמח מאוד. זאת אומרת, לא רצינו לעשות אלבום עצוב. השתדלנו כמה שיותר שהאלבום יהיה שמח, גם בגלל שהחיים בגוש היו שמחים ולא עצובים. נכון שיש שיר וחצי כאלה שהם קצת עצובים, שמדברים על הגירוש, אבל באמת השתדלנו שזה יהיה, כמובן שזה יהיה, הדיסק הוא אופטימי, ובאמת... מאוד מאוד אמוני, מאוד אנחנו ממש מאמינים שנחזור. הבטחנו וקיימנו, שבנו לעולם. האם נזכה אנחנו לחזור אל הגלים? אולי רק ילדינו יניחו שם גלים, וגם אם יהיו אלה הנכדים.